שלום לכל גולשי GSM ישראל, אני רון פיירמן. ואני גיא לוי, נעים מאוד. אהלן. למעשה, אנחנו נמצאים כרגע אחרי תערוכה שלמה, כנס איפה 2015. כנס שלם שהיה לנו הזדמנות, לי ולך, להתנסות במכשירים החדשים של סמסונג. אתה התנסית עם הגלקסי S6 Edge Plus. כמה זמן לקח לי להגיד את זה? שמאוד קצר וקליט. ואני התנסיתי עם הנוט 5. אז בואו נתחיל קצת עם הרשמים. בואו תספר לנו קודם כל... אני חייב לציין רק הסתייגות קטנה. אני עברתי אליו מאייפון 6, שהמסך קטן יותר. המעבר אצלך הוא טראומטי. והמעבר מ-iOS לאנדרואיד היה לי לא קל להתחיל להתרגל לפה כל הלחצנים. אבל אני חייב לציין שהמכשיר די הרשים אותי לטובה. דבר ראשון, התלהבתי מהגודל. מסך ב... אין ספק. קודם כל, המסך, אנחנו חייבים לציין שהמסך מאוד מאוד איכותי. אלו מסכי ה-2K של סמסונג, אמולד. אתה מאוד אוהב את הצבעים החיים. את הצבעים החיים והבוהקים של סמסונג, גם בטלוויזיות וגם במכשירים שלהם. כן. התמונה לטעמי... בין הטובות שאפשר להוציא ממסך כזה מבחינת ויזואליה. בהחלט, המסך מאוד מואר, מאוד חד. ה-2K בא לידי ביטוי ללא ספק. עכשיו, בואו תמשיך קצת מבחינת העבודה. אני אתחיל למעשה שני המכשירים די זהים בבסיס מבחינת הנתונים הפיזיים. המפרט הטכני, כן. המפרט הטכני, הם, אם נשים אותם אחד ליד השני, הם מאוד דומים קדימה ומאוד דומים אחורה. זאת אומרת, בואו נתחיל, לפני שאנחנו רצים על המראה, אנחנו מדברים על אותו מפרט טכני, יש לנו מעבד 8 ליבות, אקסינוס 7420 של סמסונג. של סמסונג, לא מעבד של קוואלקום. 4 ליבות 2.1, 4 ליבות 1.5, מכשיר מאוד מאוד מהיר. זיכרון רם. 4 ג'יגאבייט רם, שזה בהחלט הסטנדרט הכי גבוה, מכשירים טסים, ללא ספק המכשירים טסים. מוגש שיש זיכרון גדול. לא נתקעים, אין להם שום בעיה מבחינת תפעול. המכשיר שלי טיפה שונה במשקל, הוא קצת יותר כבד, 171 כן. גרם לעומת 153 גרם. כן, זה בגלל העת, אנחנו תכף נדבר גם על נושא העת. גם בעובי זה טיפה מתבטא, שלך כן. טיפה יותר עבה. נכון, שלי נכון. שלי 6.9 מילימטרים. ושלי 7.6 מילימטרים. כן, 7.6 מילימטרים. טיפה יותר עבה, עוד פעם, זה כנראה בגלל העת. הנושא של העת, כן. וכמובן ההבדל שמאוד ניכר לעין. אלו הם הקצוות המעוגלים של המסך. של ה-Edge Plus, של כן. של ה-Edge Plus, שלטעמי עושה אותו מכשיר מדהים ושונה לעומת מכשירים אחרים. אם אני בוחר בינו לבין שלך, כמובן שה-Edge Plus לוקח את ה-Edge Plus. מבחינת יופי מכשיר. אין ספק שהנראות של ה-Edge Plus היא מדהימה. כן, בהחלט. אבל אני לא יודע עד כמה פרקטי המסך הכמור הזה. אני חושב שזה בעצם איזושהי אמירה של סמסונג, תראו מה אנחנו מסוגלים לעשות, ואנחנו יודעים לעשות את זה טוב. נכון, אבל אם כבר דיברנו על הפרקטיקה, סמסונג הכניסה פיצ'ר שעל ידי החלקת האצבע מהצד של המסך, קופץ לך למעשה תפריט ראשוני של אנשי קשר מועדפים שאתה מזין, והחלקה נוספת, קופצות לך הכישורי, קיצורי דרך לאפליקציות שאתה רוצה. אתה יכול לשים שם איזה אפליקציות שאתה רוצה. וזה מאוד נוח, אתה גם יכול לקבוע עם האצבע את הגובה של ההחלקה, אז אתה לא צריך עם אצבע נוספת, אלא פשוט עם יד אחת להגיע מיידית למספר קיצורים. אני משאל עצמי שזה יכול להיות גם במכשירים בלי הכימור, אבל הכימור מאוד עוזר. זה לא יהיה נוח לעשות את זה. אגב, זה שיפור מה-S6 הרגיל, ששם השימוש במסך האדג' הוא היה טיפה שונה, הוא היה בעיקר לנוטיפיקציות ודברים כאלה. למרות שגם פה אתה יכול להגדיר מצב לילה, וברגע שהוא עומד כבוי ושוכב, בתצוגה שלו פה... הצידית, אתה תראה את השעון. אתה רואה שעון, אתה יכול להגדיר גם... התראות או חדשות, אתה יכול לשחק. כן. זה לא יותר מדי אפשרות, אבל זה עוד נכון. פיצ'ר שיש. למעשה, הפיצ'ר המיוחד בנוט 5 זה העת. אנחנו מכירים את שהם שינו אותה הפעם. את העת של הנוט. אז קודם כל, העת עצמה היא חדשה, היא רגישה יותר, יש לה פיצ'רים מאוד מעניינים, חדשים, היא מדויקת יותר. אחד הדברים הנחמדים שאני אהבתי והיו מאוד חסרים, זה הנושא שכשהמכשיר כבוי ואני מוציא את העט,
אני מגיע למצב שאני כן יכול לכתוב על המסך בלי לעשות כלום, בלי לפתוח אותו ובלי כלום. אפשר לראות שאני כותב על המסך. פשוט מאוד בלי להדליק את המחשב. בלי להדליק את המחשב. רגע שהוצאתי, הוא נכנס לאיזשהו מוד מסוים שהוא יודע לקבל את הכתיבה של העת. זה נוח מאוד לנושא של כתיבה מהירה, של איזה טלפון או איזה פרט חשוב שאנחנו רוצים. ממוים כלשהם מיידיים, בלי להיכנס להגדרות ולחפש את האפליקציה וכו'. מוצאים את העת ורושמים. איזה תפריט של איזה עוגה פתאום, אם אני רוצה, כמו מיכל אנסקי לעשות. פתאום קפץ לך בראש. קפץ לי רעיון, כן. אבל אם אתה מכניס את העת, אתה הולך לדבר על איזה... כן, אז יש איזושהי תקלת פן גייט או סטיילוס גייט. גילו שאם מכניסים את העת הפוך לתוך החריץ, עד הסוף אני יכול לשבש את כל המנגנון של זיהוי הוצאת העת, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. עשו מזה להערכתי יותר רעש ממה, כי זה, אני אמרתי למישהו שגם במרצדס היקרה ביותר, אם תתדלק אותה בדיזל ולא בבנזין, אתה תרוס את המנוע. וזה לא הופך את זה לפאק של מרצדס, הנושא הזה. נכון, ועוד אנשים אמרו לי, מה, צריך להיות מספיק, סליחה למילה אידיוט, בשביל להכניס את העת הפוך. אבל אנחנו מכירים כמה חברים שלנו שהם לא כאלה, שהם חכמים, ובכל זאת יצליחו להכניס הפוך, אז כנראה יש משהו בזה, אבל עשו יותר מדי רעש. כן. עוד רעש שאני חייב לציין שדיברו עליו, זה נושא הסוללה ונושא הכרטיס הזיכרון, שפשוט מאוד אין פה מקום להכנסת כרטיס זיכרון בשני המכשירים, ואי אפשר לשלוף את הסוללה, היא מובנית בפנים. אז בוא נסביר רגע, מה ההיגיון בעצם בלבטל כרטיס זיכרון ולבטל הוצאה של סוללה? אני חייב לשאול אותך שאלה. שאל אותי שאלה. למה לעשות מכשיר עם סוללה לא נשלפת? אז אני אסביר לך, קודם כל, מבחינת האובי של המכשיר, ברגע שאתה תסיף לו סוללה נשלפת, וברגע שאתה תשים גם חריץ לכרטיס זיכרון, אתה באופן אוטומטי צריך לעשות אותו עבה יותר. באיזושהי נקודה, בין אם זה במרכז, בין אם זה בצדדים, הכל תלוי בעצם... כן, אבל זה זניח. תראה את המתחרות שלהם שעושות מכשירים דקים, ובכל זאת, עם סוללה נשלפת, שאני לא אציין שמות שמתחרים כרגע. לא אוהבים יותר ב... לא בהרבה, אבל אין ספק שגם איכות הבנייה... ברגע שזה, כן, איכות הבנייה והאמינות, ברגע שהמכשיר סגור, בלי פתחים, בלי כלום, מה שנקרא יוניבאדי, למרות שפה זה גב זכוכית ולא גב אלומיניום. אבל עדיין הוא... אבל עדיין מקשה אחת. בדיוק, אין פתחים, אין הוצאות. אין ספק שההרגשה שלו מאוד יוקרתית ביד, הוא מרגיש מאוד מאוד יוקרתי, מאוד יציב. אני, יש לי קצת בעיה עם הגב מהזכוכית משתי סיבות. א', הוא פגיע שביר שרית, ושנית... אמור שהוא גורילה. אמור להיות תמיד. כן, נכון. אמור. ושנית, הוא קצת מחליק. בדיוק. רציתי להעיר שדיברת על ה-look and feel, ההחזקה. צריך להיזהר, כי באמת כל הסוכיות פה, גם אני נתקלתי שהוא כמעט אף לי מהיד במצבים מסוים. כן, אני לפעמים נוטה לשים, נגיד, את המכשיר על המכנס, על הרגל. אי אפשר. הוא יכול להחליק פתאום, ונפילה קטנה של המכשיר הזה, הוא יכול לחטוף... פשוט חבל שמכשיר כל כך יפה. יקבל פנסים, נכון, אבל אני אחזור רגע לנושא של הסוללה. כרטיס זיכרון הלוואי והיה, אני הייתי מאוד שמח בשביל להרחיב, למרות שאני בא מהאייפון, אבל זה לא קשור. הסוללה עצמה היא לא נשלפת, ותזדקקו מתישהו במהלך היום להגיע למתן, אבל מאוד מאוחר, אני עבדתי איתו ועבדתי איתו קשה. עבדנו פה שנינו קשה עם המכשירים. הוא החזיק לפחות את האחר צהריים, רק איפשהו לקראת האחר צהריים התחלנו לחפש מתן בשביל לטעון אותו, כי הגענו לאחוזים הנמוכים. ואנחנו לא דוגמה, כי אנחנו פה בתערוכה עבדנו מאוד קשה. עם כל התשדורות והעלאות. ברמת שימוש בסיסית של בן אדם, הוא יכול לגמור יום עבודה איתו. בעבודה אינטנסיבית יותר, לקראת אחר הצהריים המאוחרים צריך קצת עזרה בטעינה. עוד נקודה חשובה, נקודה שמאוד מאוד שופרה מהדגמים הקודמים, הנושא של טביעת האצבע בכפתור בית. קודם כל, כבר לא צריך לעשות את פעולת ההחלקה הזו שפעם היו עושים. ודבר שני, אחוזי ההצלחה הם אי שם גבוה, הרבה. מעל 95%. עובד הרבה יותר טוב. מזהה את האצבע בכל זווית, בכל צורה כמעט. וזה מאוד נוח ברגע שזה עובד בצורה הזו. המצלמה, אתה אמרת לי כמה מילים על המצלמה. מצלמה מדהימה. מצלמה מדהימה, נותנת תוצאות טובות מאוד. היה תענוג לצלם את הדבר הראשון בגלל גודל המסך שאני לא רגיל אליו.
שנית, בתנאים חשוכים ובתנאים רגילים, מוציאה תוצאות, אני מאוד התלהבתי מצלמה, מצלמה... מצלמה של 16 מגה פיקסל. 16 מגה פיקסל שנותנת... גם מצלמת וידאו ב-4K, וידאו פשוט מדהים, והוא גם נראה מדהים על המסך של ה-2K, פשוט חוויה ש... אם היו אומרים לנו את זה לפני 10 שנים, שאנחנו נגיע לכאלה רמות בסמארטפונים, אנחנו היינו חושבים שהבן אדם צריך אשפוז. ואני חייב לתת מילה שכבר אנחנו יודעים ש-2K זה כבר מתחיל להיות פסק, כי כבר ראינו את הארוחה כבר מהר, זאת אומרת, העתיד כבר, השלב הבא כבר כאן. כן. לסיכום? אני אתן לך לסכם קודם. אני מאוד אהבתי את הלוק שלו, מכשיר שונה, לא עוד מכשיר מרובע, אלא סטנדרטי, מכשיר מיוחד, פרקטי מאוד, נוח, תענוג לעבוד, פחדתי מאוד מהגודל, שיהיה לי גדול מדי במעבר ממכשיר שהוא קטן יותר, טוב מאוד, עובד חלק, לא נתקע, האפליקציות רצות מהר, השימוש שלו עם יד אחת צריך להתרגל, כי בכל זאת הוא עדיין גדול, אבל נוח מאוד, אני מאוד אהבתי את המכשיר. אני אשאל אותך שאלה עכשיו, שאלת מיליון הדולר. היית מוסיף את הפער במחירים בשביל לקחת את ה-Edge Plus לעומת הנוט? שאלה מתחכמת, כי זה תלוי. הנוט לא בא בגלל צורת העיצוב, אלא הנוט בגלל העט. מי שרוצה לעבוד עם העט והולך להשתמש איתה, אז כמובן שזה לא נותן את המענה, הנוט נותן את המענה. מי שרוצה את העיצוב ובכל זאת רוצה מכשיר, זה ייתן לו את המענה. אז אני מחסידי הנוט, למעשה כבר מהנוט השני. אני כבר חובב מאוד את המכשיר הזה, העת עובד נהדר. באמת, זה כוח עזר מדהים. אני לא מצאתי הרבה ערך מוסף במסך הכמור. אין ספק שהוא עושה את זה יפה מאוד. את המכשיר והוא נחמד וחביב, אני מעדיף את העת, הנוט 5 הוא המכשיר שלי, וטוב שככה, כי אנחנו לא נצטרך פה עכשיו לריב עליהם ולהחליף בינינו. אז אני הייתי גיא לוי. אני רון פארמן, GSM ישראל. ואנחנו מברלין מאחלים לכם צפייה מהנה.